שזרקנו עליהם. והסובייטים יקחו את הסוסים המסכנים האלה עד סוף דם. לא מבינה שיש להם מה לאכול. הרוסים בזזו הכל מהחנויות. הקצינים הסתובבו עם שרשראות של נקניקים תלויות להם על הכתף. את מועדון הקתולי הם הפכו לקולנוע אורורה. כל הכיתה שלנו הגיעה לפתיחה. הגיע אלינו החשובה באומנויות, כמו שאמר לנין הגדול על אומנות הקולנוע. וכעת חברים, הודות לסטלין הגדול, גם לנו יש בית קולנוע משלנו, בית קולנוע אורורה, שפירושו השחר. לקראת הפתיחה, תציג הפתיחה שלנו את שירו של מייקובסקי, איך להתנהג עם סוסים. רק בקשה קטנה לפני כן, מכיוון שבאולם הזה חסרים מושבים, אז אתם מוזמנים להביא כיסאות וספסלים מהכנסייה. מה? מה, רישק, מה? גבירותיי ורבותיי, קבלו את המשורר מייקובסקי. ברבו! איך להתנהג עם סוסים? הפרסות תפקו והמשיכו לדהור. קור, קר, פור, פר, בשלג, ברוח, כפור ושיקור, הפך הרחוב חלקלק וצחור. סוסה שם קרסה, התרסקה על הקרח, צחק וצהל, המון הצורח, נפלה הסוסה, קרסה הפרסה. אך קולי לבדו, לא צחק ברוב נחת, ניגשתי. ראיתי סוסה מתייפחת. אל תבכי סוסתי, אל תזרי דמעות. אז מה אם נוטשים בך עיניים רעות? שאי להזכיר לך ללא שום היסוס. דעי לך שכל בן אדם הוא קצת סוס. בראבו! קפצה הסוסה, דמעותיה חנקה, נופפה בזנבה ויצאה לדרכה! בראבו! וחשבה בליבה, טוב מאוד. שווה לחיות ושווה לעבוד! תודה רבה לחברים מנחם וזוכה. מוסר, אז כן, כדאי לחיות, אבל כדאי גם לעבוד. זוכה! ומנחם, וכעת חברים, לפני שנעבור לעניינים אליפים יותר, כלומר לכיבוד ולריקודים, אני מתכבד להזמין לבמה את החבר מנחם לשאת דברים בתור מנהל בית הקולנוע החדש שלנו. תודה, תודה רבה, תודה רבה. אז כפי שאמר החבר יעקב כץ כאן במועדון הקתולים לשעבר, יפתח בית הקולנוע אורורה, אני בתור המנהל שלו. חברים, אני מבטיח לכם, לא תשתעממו, אני מזמין אתכם כבר מחר ליצירה שטלטלה את הקולנוע העולמי, אוקטובר של אייזנשטיין. בשבוע הבא יהיו כאן קומדיות, עולם צוחק, אבי על הזהב והקיר. נכון מאוד! כן, אני פה. מה עם הסרט ההוא, הבלונדיניות והברונטיות? יהיה גם את הסרט הזה, הברונטיות והבלונדיניות. תודה מנחם, תודה לך. את חברים לריקודים. רגע, לפני שרוקדים צריך להחזיר את הכיסאות לכנסייה. אין צורך, רישק. הכנסייה בכל מקרה בוודאי תחוסל בקרוב. מוזיקה! הקומוניזם היהודי! תחי פולין! לא נורא, לא נורא חברים, לא נורא! אביר בחינם, לכל אחד כאן מגיעים שני בקבוקים, מי שלא מקבל כלום. לא ייגמר
טוב. יגמר, יגמר. מנחם, כבר אמרתי לך, יהיה לנו ילד. לא, להתחתן. גם להתחתן על השלושה פה, אבל לא צריך להביא אישור באף אחד. וכמה עולה גט? גט עולה 50. איזה טיפש אתה. ואת החכמה. את רוקדת, רחלקה? רחלקה, את תרצו אולי לרקוד? אני אגיד לך משהו אחר כך, ברית המועצות הזאת מאוד מוצאת חן בעיניי. בלי עשירים ועניים, בלי דירות קדומות. אתה רוקד או לא? היהודי והפולני יכולים לרקוד ביחד ולשתות בירה ביחד, וזה לא מפריע לאף אחד. אני גם שונא את הגנבים האלה בגלימות כמרים. יותר טוב, תרקוד, ולאדק. מה זאת זוכה שלנו, מה זה היה צריך להיות זוכה? מה? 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 הסוסה הזאת, זוכה. זאת לא הייתה סוסה. אז זאת לא הייתה סוסה, שמעתם? זאת לא הייתה סוסה. אלא מה זה היה זוכה? זה טפולים. זוכה, את רוצה אולי לראות אותי? רוקדת זוכה? עם שניכם ביחד? לא יודע, את מי את מעדיפה? איך הן בהמות באותה מידה? רק שהן יהיו יותר מהן.